הרב, הגאון הרב חיים קניבסקי שעלה למרומים, נגיד ארבע דברים. אחד, כמה הלכות, אחר כך הספד ראשון שכתבתי, הספד שני, הספד שלישי. האם חייבים לקרוע? מחלוקת הפוסקים, ולכן אפשר ללכת בדרך האמצע, תלמיד יקרא. מה זה תלמיד? שמע מינינו שיעורים, התייעץ הרבה פעמים, למד את הספרים. שאלה ב', יהיו שם, אם יהיו שם 60 ריבו, האם אפשר לברך ברכת חכם ארזים? תשובה, לא, כי צריך לראות את כל ה-60 ריבו בבת אחת. היום תשובה שלי בספר פסקי שלמה על אותה שאלה בזמן הלוויה של רבי יוסף. אז אפשר, אבל אין מציאות כזאת. מה? לא, צריך לראות ממש. מה? מהר הבית. עמד על הר הבית. שאלה ג', האם לברך ברוך דיין האמת על בשורה רעה? מי שיש לו צער רב, יברך. האם ללכת ללוויה או לשבת ללמוד? אמנם כתוב שמי שלומד תורה צריך 60 ריבו. מי שלמדן, תלמיד חכם. אנחנו רואים שלא באים 60 ריבו על כל תלמיד חכם. עובדה. אחרת יצטרכו אולי לרוקן את כל הישיבות תלמודי תורה כל יום. תשובה, זה רק אם הוא רואה. אם הוא תוך ארבע אמות של הלוויה, הוא צריך להצטרף. אבל מי שנמצא בעיר אחרת ולא רואה, או אפילו באותה עיר, אבל היא גדולה, אינו חייב להצטרף. זה שיקולו. אם ללכת ללוויה, שזה מצווה, או ללמוד תורה, שזה מצווה. זה לא ביטול תורה. כי אם מפסיקים לימוד תורה בשביל מצווה, זה לא ביטול תורה. כן. וכנראה יהיו שם הרבה. הרב זילבר שיין אמר מאוד להיזהר לא לדחוף, שלא יקרה אסון. הספד ראשון, פסקים מעניינים שזכינו לקבל מהגר"ח קניבסקי, הנמצאים בספרים שאלת שלמה, שו"ת השואל וארץ חיים. מי שברך לגוי חולה, האם מותר לכלול גוי חולה במי שברך לחולים? הרי כתוב, אם כל ישראל אחיו. אם לא, איפה אפשר להתפלל עליו? תשובה, אם עושה טובות לישראל.
האם להדליק נרות חנוכה מיד בזמן, או שהבעל יחכה לאשתו או האישה לבעלה וכדומה? לחכות. הוא היה עונה בקיצור נמרץ, נכתב עם 5 שאלות, 6 שאלות, שאלה אחת, כותב בצד מילה, 2, 3. האם אדם חייב לקום כשהוא מדבר עם רבו בטלפון? תשובה, ראוי. לא חייב, אבל ראוי. האם תלמיד חכם שיש לו כתם בבגדו מפני מצווה, כגון בדיקת העירוב, או ביקור בשוק ירקות, לבדוק תרומות ומעשרות, זרח וב שהוא לגנאי? כמו שכתוב בגמרא, כל תלמיד חכם שעם זרח וב על בגדו חייב מיתה, או נקרא כתם כתמי מצווה, הוא מותר. תשובה, אסור. המשכיר דירה עם גג, שחייב במעקל, וקים מעקל, האם מותר להורידו כשהוא עובר? או אסור, כמו שאסור להוריד את המזוזות, וגם משום סכנה. חלילה להוריד. האם כשאחד מתפלל אצל חסידים, צריך ללבוש גרטל, משום אל תפרוש מן הציבור? או מותר, כי הוא אורח. או נמתכן שלא יודעים שהוא אורח. תשובה, החגורה של המכנסיים, גם גרטל. זה לא חייב להיות חגורה נפרדת, יכול להיות חגורה מובנית. כהן שבירך, רק אשר קישה מצוותיו, ושכח בקדושתו של אהרון, לפני ברכת כהנים, האם יצא ידי חובה? יצא. האם יש פגם בשימוש כלים חד פעמים בשבת? לא. במקרה שאין אפשרות אחרת, כגון בהליכה לכותל המערבי, האם מותר להיכנס בשבת לשירותים עם מסלה אוטומטית, בעלת הדחה חשמלית, המופעלת מעצמה על ידי עין אלקטרונית כשיוצא? אם כן, מותר לשטוף אחר כך את הידיים בקיר אוטומטי, חלילה וחס. כתוב בשו"ת מדרשת יצחק, על מי שקעקע בזרועו השמאלית צורת אישה עירומה. ועכשיו נעשה בעל תשובה, ושאל אם הוא יכול להניח תפילין על הקעקוע. בשו"ת מדרשת שלמה הזכיר בסוף שאולי אפשר להוריד בלייזר. רופא אור אמר לי שאי אפשר להוריד לגמרי עם לייזר. ושאל אותי הרופא, מדוע לא לקעקע בגדים צנועים עליה? עניתי שזו מצווה בעבירה, וגם אסור תמונה של אישה בכלל. מה עליי לעשות? מה עליו לעשות? תשובה, מותר. בישיבות לפעמים קובעים להתחיל בלימוד מסכת כתובות מפרק, מה? לקעקע הבגדים, כי הוא מציל. הילדים, יש להם הרבה פעמים ספרי ילדים עם ציורים של נשים, עם שרבולים קצרים וזה, אז הם מציירים שרבולים. מה? זה כדי להציל, מאיסור יותר גדול. לעשות דבר שמחזיק מעמד כמה שנים ואחר כך נמחק לבד. זאת הייתה, יכול להיות. אפשר גם במקום לקעקע בגדים, למרוח צבע שיש מתירים. כי זה לא ציור או כתיבה, זה כתם. קל וחומר אם זה זמני, כמו נשים שעושות קעקוע פינה.
סיפור קבוע, סיפור קבוע. צבע מותר, בשני צירופים. א', זה לא קבוע, ממש. ב', זה לא ציור, זה צבע. בשיבות לפעמים קובעים להתחיל בלימוד מסכת כתובות מפרק אלו נערות, או להתחיל בלימוד מסכת בבא בתרא מפרק חזקת הבתים. מדוע אין בזה חשש איסור של אין מעבירים על המצוות, שהרי כשפותרים הספר נתקלים תחילה בפרק ראשון? תשובה, אין קבע לתורה. כלומר, מי אמר זה לפני זה? האם מותר ללמוד בספר מענה לאיגרת? שמשיג על סוג שוט איגרות משה, או אסור משום שהמחבר מבזה את הגאון האדיר רבי משה פיינשטיין. תשובה, הווה ממעט בעסק ועסוק בתורה. הספט שתיים. תשובות שזכינו לקבל מהגרח קניבסקי על ארץ ישראל וירושלים. מצוות יישוב הארץ ישראל, בזמן הזה, מדורייתא או מדרבנן? מדורייתא. האם אדם שמקיים מצוות יישוב הארץ בכל רגע שהוא דר בה? כל רגע. מה עדיף, להיות רב בחוץ לארץ או להיות יהודי רגיל בארץ ישראל? יש רבנים רבים בחול, המתלבטים אם עדיף להם לכהן כרבנים בחול או לעלות לארץ, שהרי בארץ לא חסרים רבנים בארץ ישראל. האם יש לעלות יהודים לא דתיים לארץ, הרי בגלות הם מתבוללים ונעלמים? כן, בטח. איך אנחנו יכולים להבין את הצלחתנו בהקמת המדינה, בניין הארץ, קיבוץ גלויות, חיזוק הצבא, הכלכלה, והגלות קורסת והולכת ויש התבלולות נוראה? ומצד שני, באותו זמן, דווקא, אנטי-ציונים, חסידי סטמר, הקוטב הנגדי, מתחזקים והולכים בגלות. לנסותינו. כל המלך 400 בארץ ישראל מובטח לו שהוא בן עולם הבא. כל דר 400 בארץ ישראל זו תוספת מצווה, אותה מצווה. עוד מצווה. מה עדיף? אתרוג לא מהודר מארץ ישראל, אתרוג מהודר מחול, מארץ ישראל. מה עדיף אם יש שני אורחים שמחכים ובאו באותו זמן, רב גדול מחול או רב קטן מארץ ישראל? מארץ ישראל. מה ההגדרה של עיר בארץ ישראל עבורו תקבל את התואר עיר הקודש? כל עיר. לפעמים אני שומע אנשים שמדברים נגד תל אביב, שהיא כאין מדינה בפני עצמה ויש בה כל מיני בעיות. איך להגיב על כך? איך ככל עיר. האם יש לנשק את אבני ארץ ישראל בהגיעו אליה? פה כזה מהי המדבר. ראה מה אנשים נוהגים. מי שהגיע לארץ ישראל מותר לו לנשק בשבת את אבניה בלי לטלטלם? או שמש בזה איסור של נגיעה וטלטול מוקצה? מותר, כי הוא לא מטלטל. מספרנו ארץ חיים. תוסף, הגרח בשנותיו האחרונות יצא לנחם רם בישיבה קטנה בבני ברק, שהיה אבל על אביו. מי שהתפלאו על העניין, שהרי הרב לא יצא בדרך כלל, אלא לעתים נדירות, אמר שהמנוחם היה המפקד שלו ויש לו חובת הכרת טובה. שאלו אותו מתי? במלחמת השחרור.
כשעוד עם תלמידי ישיבה, סייענו בבניית ביצורים. הספד שלישי. עלה למרומים, למה כמה הספדים? שיהיה אחד לכל רשת חברתית. עלה למרומים גאון אמיתי, הגר חיים קניבסקי, נקודה. בספר שדה חמד כתב שהתואר גאון יורד יותר, נעשה יותר ויותר נפוץ, ומשמעותו יותר ויותר מתמעטת. אבל הגר"ח קניבסקי היה גאון אמיתי. הערה א', איך אתה יודע מי גאון? תקרא את הספרים שלא תראה. הוא כתב אולי 60 ספרים. פירוש על ירושלים, פירוש על הבבלי, פירוש על הרמב״ם, מלא מלא. תקרא ותראה. בשביל לראות בספר מי גאון, מי לא גאון, אין צורך להיות בעצמו גאון. רואים אם יש שם קוד וחידושים. פעם רב גדול, לא רב גדול, רב קטן, נתן לי מתן השו"ת שלו, עבה וזה. בדיוק הגיע אליי החתן שלי, אמר מה זה? עשה ככה. אין חידושים. הולך מהר לדעת שאין חידושים. הערה בית. סרוגים, ט"ו באייר תשע"ט. בעקבות הביקורת על הרב רפי פרץ שהחליט לבקר אצל הרב קניבסקי ולא אצל רבנים סרוגים. הרב אבינר כתב, לא נעים לי לכתוב, אך כיוון שזה קשור לביזיון תלמיד חכם, אסור לשתוק. ואני הדל היחיד שיכול למחות. במה דברים אמורים? אדם יקר תמה על איש ציבור דתי לאומי, למה ביקר אצל הגר"ח קניבסקי שליטה? הרי יש לנו גדולים משלנו. ובין השאר מנה אותי הדל. ברוך השם, אני מודה לשם שנתן לי אפשרות ללמוד תורה יומם וליל. אך להשוות אותי לגר"ח קניבסקי זה הבל וריק, שקר וכזב. זה ביזיון כלפיו, וגם בעקיפים מכניס אותי למצב לא נעים, עליו שבוודאי לא כן הייתה כוונת הכותב. בוודאי יהיו הספדים רבים על ידיעתו המופלאה בתורה. כל שנה הוא למד את כל התורה כולה. בבלי, ירושלמי, מדרשים, רמב״ם, טור, שולחן ערוך ועוד. ועשה סיום ערב פסח. כשהייתה שנה מעוברת, היה לו עוד חודש והיה כותב בו ספר. הוא קבע זמנים לכל הלימודים והיה קורא להם החובות שלו. הוא הקפיד על החובות, ואם החמיץ, הישן פחות. הוא היה עוזב מוקדם מחתונות, אפילו, אפשר לסגור את הדלת, אפילו על המשפחה, של המשפחה, כדי ללמוד את חובותיו. יש ספר שלם על זה, נקרא החובות. הוא ידע המקורות של כל דבר. איך הוא הגיע למדרגה זו? אומנם הוא שימש את אביו, הגרי קניבסקי הסטייפלר, בעל קהילות יעקב, ודודו החזון איש, ששניהם היו שקדנים עצומים. ולכן גם הוא ישב וישב ללמוד תורה. הגאון רב צבי שכטר, מראשי ישיבת רבי יצחק אלחנן בניו יורק, ישיבה אוניברסיטי, סיפר שאחרי שהתחתן לא היו לו ולאשתו ילדים. אז החליטו לבקר בארץ ישראל, שכתוב בגמרא כתובות ס"ד, שזכות ארץ ישראל יכולה להועיל לפוריות. אמרו לו שכדאי לקבל ברכה מהסטייפלר, אביו של הגר"ח, ובשביל כך עליו לקנות ממנו ספר, ובאותו זמן לבקש ממנו ברכה. הסטייפלר היה קשה שמיעה,
לכן יצטרכו לכתוב לו על דפדפת. הסטייפלר צעק ביידיש, מה אני יכול לעשות בעבורך? הגרץ שכטר כתב שהוא רוצה לקנות ספרו קהילות יעקב על קידושין, כי אז למדו אותו בישיבה. קנה, קיבל העודף ואמר שאפשר לקחת העודף כתרומה. הסטייפלר אמר לו שהוא לא צריך תרומה, עסק זה עסק. אחר כך הגרץ שכטר ביקש ברכה לילדים, בירך אותם. שאל הסטייפלר, מה עוד אעשה בעבורך? הגרץ שכטר אמר שהוא לומד בכולל, האם אפשר לקבל ברכה שיצליח? אמר לה סטייפלר, כל הברכות בעולם לא יעזרו, אלא שב ולמד ותצליח. על שיטה זו גדל הגרח, ומזה צמח להיות גדול בתורה. אבל יש מדרגה יותר גדולה, שאנו חייבים להזכיר. הוא לא היה רק גאון בתורה, אלא גאון במידות טובות. יש סיפורים רבים, רק נזכיר כמה. קודם כל, הגרח היה אברך כל חייו, בלי תפקיד רשמי. הוא היה מקבל כמה עשרות מכתבים כל יום עם שאלות, והוא היה מקדיש שעתיים כל יום לענות עליהם. הוא אמר, משום שהוא לומד תורה כל יום, ככה יעשה חסד לעם ישראל. וזכינו אנו לקבל כמה מאות תשובות ממנו, המודפסות בפסקי שלמה, פשוט השואל ארץ חיים. פעם אחת הגיע אדם לגרח ערב פסח. הוא אמר שהוא בכור ושרח לבוא לסיום, ואין יותר סיום. מה עליו לעשות? האם הוא חייב לצום? הגרח אמר שהוא נכנס לחדרו לשקול את השאלה. יצא אחרי רבע שעה ואמר, יש סיום. הוא למד כל מסכת תוריות. וכמובן, זה אחרי שסיומו את כל התורה כולה יותר מוקדם ביום. ופעם, יהודי מתחזק, המתגורר מחוץ לבני ברק, הגיע לעיר להתפלל עם הגרח, מראש השנה, בשבת הצמודה לו, הוא שכר חדר במלון שם, אחרי תפילת ערבית של ליל שבת, ניגש אותו יהודי לגרח, ושאל אותו, נותרה ברשותי רק חלה אחת, כי ראש השנה, ראש השנה, שבת. מה עליי לעשות לגבי לחם משנה? האם אביא לחם ממקום אחר? ואני רוצה לטלטל מרשות לרשות? או שמה יש עצה אחרת? הגרח אמר לו, אתה תהיה אורח שלי לסעודות שבת. ואכן אכל אצלו שלוש סעודות. יהודי מבוגר הגיש לגרח כל בוקר הגמרא, שהוא למד לחובותיו. והגיש לו בטעות את המסכת שאחרי זה, כי חשב שאוחז שם. וכיוון שלא רצה הגרח לתחיכו, התחיל ללמוד את המסכת שהגיש לו. ואחר כך השלים את המסכת הקודמת. כשהגרח למד בכל הלך הזוניש, הוא ניהל גמח כספים לרפרת הציבור. כשנראה לו שכבר לא יפרעו, הוא יחזיר לגמח מכספו הפרטי בנימוקו. הרי כספים אלו הם כספי צדקה, ואני אינני בעלים למחול עליהם. שבת אחת סיפרה הרבנית אשתו כי הגז קבע מוקדם בליל שבת, ועל כן בסעודות הבוקר היה הצ'ולנט כמעט קר לגמרי. הגרח, בניגוד למה שניתן היה לצפות, אכל מהצ'ולנט יותר מחפי הרגלו בכל שבוע. הרבנית אמרה, אני יודעת שהוא עשה זאת כדי למנוע ממני צער על כך שהאש כבתה והסעודה לא הייתה די מוצלחת. ממי למד הגרח מידות טובות? מעשה ברב שביקר אצל אביו השטייפלר. אמר לו שהוא מחפש שידור עבור נכדתו. שאל המבקר, אילו מעלות יש לחפש אצל הבחור? השיב לו הסטייפלר, התמדה בלימוד תורה, שכל ישר ומידות טובות. תמה הרב המבקר, אם הוא מתביט ושקדן גדול בתורה, ממילא תהיינה לו מידות טובות. לאו דווקא, השיב הסטייפלר.
מתמיד לומד בשקידה שנים רבות בישיבה מול הסטנדר. סטנדר הוא יצור נוח. מעולם אינו מבקש עזרה בשום עניין, כגון להשליך אשפה, לקנות במכולת, מעולם אינו מראה פנים זועפות, מעולם לא קרה שלסטנדר לא היה מצב רוח שציפה שידברו אל ליבו דברים טובים ויודדו אותו. אף פעם לא חלה ויצור לטפל בו, ופתאום אותו תלמיד צריך להתחיל לגור עם אדם אחר, עם בת זוג, שכל זה יכול לקרות לה. לכן מוכרח שיהיה בעל מידות טובות. שוב שאל התלמיד החכם, האם אין התורה מעדנת את האדם? בוודאי, השיב הסטייפלר, יש כאלה שאילו לא למדו תורה, היו חיות טורפות, ובזכות לימוד, בשקידה, נמלטו מרישות. אבל אין די בזה כדי שיהיו להם מידות טובות, אלא רק מי שעובד על זה, בלימוד מוסר הרבה, בבדיקת מצבו הרוחני תמיד, ובשבירת מידותיו ותאוותיו, ואז יהיה לבעל מידות טובות. מלימודו בספרי מוסר, הגאון האמיתי הגר"ח קניבסקי זכה להיות גאון מידות טובות. תהיה נשמתו צרורה בצרור החיים, עם כל הגאונים בתורה ובמידות טובות. הוא בעצמו כתב כמה ספרים על מידות טובות, הבאתי פה אחד שהוא שלי, כפי שהשם שלי רשום, אפשר לעיין בו, ספר מעולה, עכשיו הוא אפילו יצא עם פירושים מסביב, מקורות, אורחות יושר. אקרא שלוש שורות מהקדמה. אל תסתכל. ואף שאיני ראוי לומר מוסר לאחרים, וכבר אמרו חז"ל, קשוט עצמך, ואחר כך קשוט אחרים. מכל מקום, כיוון שאין כאן משלי, רק ליקוט אורות מדברי חז"ל ולשון חכמים מרפא, ואמרו הכל מסיים ללכת שמיים, אל תסתכל באומרו, אלא במה שנאמר בו. אכן הספר כמעט כולו זה אוסף, אבל לא לגמרי. פה ושם הוא אומר משלו. זה לפי סדר א' ב', אבל יש לא 24 פרקים, לכף ב' פרקים, אלא ל' פרקים, כי לפעמים באותה אות כבוד אבאם, כבוד רבו ותלמיד חכם, כבוד חברו. למשל בפרק דן לקו זכות. בסוף הפרק. אם היו כולן נזרים לדון לקו זכות, היו נמנעים הרבה מחלוקות ומריבות. חידוש מעניין, אבל האמת גם זה הוא לקח. כמו שכתב רש"י בשבת קכ"ז עמוד ב' דיבור המתחיל. דן את חברו לקו זכות בכלל אהבת שלום, ומתוך שהוא מכריעו לזכות ואמר לו חטא לי בזאת, אנוסו, או לטובה התכוון, יש שלום ביניהם. כלומר, הוא לקח את זה מרש"י. אבל מי זוכר שיש שם רש"י כזה? לכן, יש גם חידושים מובלעים, אבל העריכה היא חידוש מופלא. אבל כמעט הכל, דברי חז"ל, אפשר לעיין, אפשר לקנות, לא יודע איפה אפשר לקנות. שם, במשפחה. מה? זה בחנויות, עושה אותה חדשות, כזה כחול, עבה, יפה, כן. נורא נורא יפה, אורחות יושר. טוב, תהיה נפשו צורה בצרור החיים עם כל הצדיקים.